עכשיו יקיריי, אני רוצה לספר לכם סיפור, שאלה שהייתה לי, ואני לא עשיתי לבד לפסוק, ושאלתי את גיסי, ואני אגיד לכם מה גיסי אמר לי, גיסי רבחיים קניבסקי. פעם היה לי רב, את הרב אלישיב, היום אומר הרב אלישיב, עושה שם, כן. היה סיפור כזה, תשמעו יקיריי. היה יהודי שהתחתן, עברו 5 שנים, אין ילדים. הלך הבעל ונסע למירון. הגיע לקבר של רב שמעון בר יוחאי ואמר נדר. רב שמעון, אם הקדוש ברוך יפקוד אותי, אני כעת אומרת כל תהילים, יפקוד אותי, אני קורא לעת שיוולד לי שמעון על שמך. עברו 9 חודשים. ולמדנו ילד. והיה ברית מילה. החליט האדם הזה לתת לו שם שמעון, לא סיפר לאף אחד. בא בברית, שואלים לו, ויקרא שמו בישראל? אומר אבא, שמעון! שמעון. שמע את זה חמיף. ואמר לחתן שלו, אני נודר עליך ואוסר עליך לעבור את מפתן ביתי. אתה חצוף גדול אתה. מה יש? יש איזה אדמו"ר שנפטר, והוא עזר מאוד למשפחה. והאימא של הילד רוצה מאוד לקיים את רצון אימא שלה, ולתת לו שם יחזקאל, כמו אדמו"ר. אומר האבא של האישה לחתן שלו, אתה חצוף. למה חצוף? כיוון שההלכה היהודית אומרת שהמנהג הוא שהילד הראשון שייך לאימא. למה שייך לאימא? למה? מי כי 3 חודשים? האימא. מי קו הבטן? לאימא. מי לא ישן? האימא. מי מסתובב הראש? האימא. למי החוסר המוגלובין? לאימא. אז כך החליטו. הילד הראשון שייך לאימא. גם לך זה מוכר. יפה. אומר האבא לחתן שלו, חצוף אחד. אז הוא אומר, אני לא חצוף. הילד נולד לקבוד רב שמעון בר יוחאי. אז ככה, אמונה יש לו לחתן, אבל שכל אין לו. אמונה יש לו, אבל שכל... מה אתה חשבת, חתן? שבוע לך, אתה חשבת שזה בלי תגובה? אשתך רוצה יחס כבד למה שאתה רוצה? מה חשבת? הוא יודע שהוא לא חשב. אז איך קוראים לו? טמבל, זה השם שלו. הוא בא אליי, אמרת לו, תשמע, הצדק איתך, אבל אתה טיפש בינלאומי. מה אתה חשבת, מה? שערו לך בשלום? אתה חשבת שיהיה לך אישה באופן כזה? אתה מצפצף עליה, והרי השם מגיע לה. הוא אומר לה, זה מגיע לי. אמרתי, 1,000 פעמים מגיע, אבל מה אתה עשית פה? חטיפות עשית. ומה עושים? אז זה לא הולך. החזון איש אומר שזה לא זה ולא זה. כך אומר החזון איש. לא זה ולא זה. לא חזקה ולא שמעון. החזון איש קבע. שמעון זה שמעון בלבד. וחזקה זה חזקה בלבד. מה אני עושה? אני יודע מה לעשות. מה אני אעשה? באתי לגיסי רב חיים קניבסקי. אמרתי לו, רבי, תשמע מה שפה הולך. וכל הסיפור, נתן לו שם שמעון. ואני אומר לגיסי, אני חושב שהוא צודק. בזכות זה נולד הילד. אבל כזה אידיוט אחד, הלך נתן שם בלי לשאול את אשתו, בלי להתעץ עם חיים, חמותו, עם חמותו, השוויגר, וואט! ומה עושים? שמעתי את הפסק שלו, אני כמעט נפלתי מהכיסא, מהכיסא נפלתי. אומר לי גיסי כך, תשמע, אתה תלך ותחליף את השם. מהיום יחזקאל. אז אמרתי לו, מה זה להחליף את השם? איפה מצאת? רבי, איפה מצאת? זאת אומרת, מה זה איפה מצאת? בגר כתוב ככה. בגר מחליפים את השם. גר, עד היום קראו לו ג'ורג' והיום קוראים לו אברהם. אז אני אומר לו, רבי, מה זה? גר הרי זה? כי קטן שנולד. מגר יש, לא מתווכח, מגיסי, לא נהוג להתווכח. גם אני לא מתווכח. ממש. ואמרתי, מה יהיה עם הנדר? אז הוא אמר, הנדר יתקיים. למה, איך הוא יתקיים? הוא קרא לו שבוע שמעון. אז הוא קיים את הנדר.
הוא לא התחייב לרב שמעון בר יוחאי שעולם ועד יקרא לו שמעון. מה הוא אמר בנדר? אתה מה יעשה? הפסק. הוא אמר לי ככה. מה הוא אמר? מה הוא אמר? אני נודר שאם יוולד ילד יקרא לו שמעון. הוא קרא לו שמעון. הוא קרא לו. רק עכשיו יש לו בעיה של שלום בית. רב שמעון בר יוחאי בעצמו יודע שאם יש שלום בית, מה לא עושים? מבטרים. אז אם אלה מעכשיו עד היום שמעון, וברוך השם את הנדר קיימת, שלום, ועכשיו שלום בית. שלום בית היום קוראים לי חזקאל. ציידתי אותו גם במכתב. מה איזה מכתב? שבבוא הרעת הוא התחתן, צורת השם שלו. השם שלו הוא לא שמעון. זה היה שמעון, אבל הוא נעקר. איך הוא נעקר? גיסי אמר, אם מוחקים את השם של הקדוש ברוך הוא, בשם שלום בית, מותר גם למחוק את השם של רב שמעון בר יוחאי. מוחקים את השם. למה שלום בית? בשביל הקודש השם, מוכתה למחוק את השם. לוקחים את שם, כולם יודעים מה, את הפסק של איסי. זהו. עד מעניין.